נו, נניח. ואז אני מסתכל... וכל שאר הדברים שכתבתי, אתה חושב שהם הגיוניים, רק זה לא הגיוני. וכל שאר הדברים שכתבתי מסתדרים לך, רק זה לא מסתדר לך. לא, לא, יש הרבה דברים שלא מסתדרים. למה שאלת דווקא על זה? כי זה בולט בעוצמה שלו, רצח. בולט בעוצמה שלו? כן. זה שאמרו לך, אין הבדל בין שלהם, זה לא בולט בעוצמה שלו. יאללה, אבל זה אני אמרתי לעצמי, נשאיר את זה לאחר כך, נתחיל בדברים הפשוטים. אז זה לא בולט בעוצמה שלו, הפשוטים לא בולטים בעוצמה שלהם. זה גם, זה מפריע לי. מפריע לך. מה זה עוצמה? זה מפריע לך. עוצמת הרגשות שלי, כשאני רואה רצח, ומי שאומר, שמע, זה מצוין, וואו, זה הבדל בין יש להם, עזוב, לא מפריע לי כעת, זה לא עוצמתי. מה אתה רוצה להגיד? שבדיוק אתמול בלילה קראתי, כשקראתי באינטרנט, וראיתי באיזה אתר, שבדיוק אומרים עליך את מה שעכשיו הוא אומר, את ה... שכאילו בשאלה הזאת... עליי? כן. בשאלה הזאת, את חושבים שיש לי, יש שם אליעד כהן אוכל, אליעד כהן רמאי וכל דבר. אה, זה בירך שתחפושים בבוגר. כן. אני מעלה את זה כל פעם. נו. אז הם בדיוק דיברו על העניין הזה, בפורום הזה, הם אמרו שיש לי משהו שנקרא שאלת המקום הפנוי, או משהו כזה. החלל הפנוי. אני לא הספקתי, פשוטקתי ממש מחור בלילה, אז לא הספקתי להעמיק בזה. ובדיוק דיברו... כאילו שאם זה היה בבוקר היית מעמיק בזה. גם לא, גם לא. אבל בדיוק דיברו על העניין הזה של הרצח, שכאילו אתה, שמה שאתה מלמד, כאילו ביניהם, מוביל לזה שאפשר לרצוח, הכל בסדר, הכל מותר. גם לפני שלימדתי רוצחים, לא? נכון. המעלה הרוצחים זה מי שלמד ממני. לא, אתה נותן לגיטימציה, כאילו... אני רוצה להגיד... אם אני לא אתן לגיטימציה, לא יהיה רצח. יהיה רצח. נו, אז כמות הרצח גדלה בעולם בגלל מה שלימדתי. עובדתית. יכול להיות. זה לא מה שמטריד אותי. אז למה מטריד אותך? השאלה שלו. השאלה שלו. אז למה סיפרת את הסיפור? סתם קנאתי אותה. אוקיי. טוב, מה אתה רוצה? מה השאלה שלך? זה להבין. טוב, תן לי לחסוך לך, בסדר? תקשיב, לך יש שאלה אחרת. אתה מאוד רוצה לחשוב שהמציאות טובה. אני רוצה מאוד לחשוב שהמציאות. אוקיי, קצת אתה רוצה לחשוב שהיא טובה. כן. היית מעדיף לגלות שהיא טובה. כן. אז זה לא מסתדר לך עם זה שיש רציחות. כן. עכשיו, אתה לא נעים לך לבוא, להגיד, תראה, אני רוצה לחשוב שהמציאות טובה, זה לא מסתדר לי. תסדר לי את זה. אני אגיד לך, מה אתה רוצה, כאילו, היא תחליט, היא טובה או רעה. אז מה שאתה עושה, אתה אומר, לא, זה לא אני אמרתי שהיא טובה, זה הוא אמר שהיא טובה. עכשיו, איך זה מסתדר עם המציאות? כאילו, ואם, כי אתה מבין, זה לא, יש לך אינטרס ספציפי ברעיון הספציפי. כן, יש לי אינטרס. אז יפה, דבר בשמך, תגיד, אני רוצה לחשוב שהמציאות טובה, וזה לא מסתדר לי כי אני רואה רציחות, מה לעשות? נגיד שרבי נחמן היה אומר, המציאות היא רעה. כן, הבנתי. אז היית אומר, איך זה יכול להיות, אבל אני רואה אנשים שנותנים צדקה, זה היה פחות מפריע לך, כי מה אכפת לך, אז הוא אמר, הוא טעה. כן, אוקיי. אתה הבנת? כן. אז אני שואל את המציאות. מה הבנת? אני רוצה לחשוב שהמציאות היא טובה. בלי קשר לרבי נחמן, זה לא רבי נחמן אמר, הוא אמר, הוא אמר. יש לך רצון. בלי קשר. קראתי שם ולמעשה זה הדליק את זה נורית. וואלה, וואלה, יכול להיות שזה נכון. כן. ואז אני רוצה לחשוב שהמציאות טובה ואני רואה רצח, אונס, וזה לא מסתדר לי. זאת אומרת, שאם... זאת אומרת, שאם רבי נחמן היה אומר, נניח, כדור הארץ הוא מרובע. אז היית רואה שכדור הארץ עגול, אז היית אומר, הוא טעה וזהו, סוגר את העניין. נכון. כי אם זה לא טעה, טעות אנוש או לא טעות אנוש, טעה. אבל פה יש לך קושי להגיד, הוא טעה וזהו. למה? כי בתוכך יש רצון להגיד, לגלות שהיא טובה. אתה כאילו שואל, אתה מנסה לשאול אותי שאלה אחרת. אתה מנסה לשאול אותי, תגיד לי, אני רואה רציחות וכאלה וכאלה. האם למרות זאת אני יכול לפרש שהמציאות טובה כדי שאני ארגיש מזה יותר טוב, שאני אגלה שהיא טובה למרות הרציחות? זאת השאלה. אתה הבנת? השאלה לא על הספר, מה אכפת לך מה כתוב בספר? כן. מה הבנת? הבנתי שאני צריך לייחס את זה קודם כל לעצמי. אני רואה מעשים רעים שנעשים בעולם, ואני רוצה לפרש את המציאות כטובה, אני כן רוצה לפרש, וזה לא מסתדר לי. אתה בעצם מנסה לשאול אותי שאלה אחרת, אתה מבין מה אתה מנסה לשאול אותי? אתה אומר לי, תקשיב אליעד, אם אני חושב שהמציאות טובה, יותר טוב לי. אם אני חושב שהיא רע, יותר רע לי. בעין, אני רואה רציחות. עכשיו, הרציחות גורמות לי לפרש, המציאות רעה. ואני לא רוצה את זה, אני רוצה לחשוב שהיא טובה.
תעזור לי לחשוב שהיא טובה, או האם אני יכול לחשוב שהיא טובה? זה בעצם השאלה, זה לא אכפת לך, הוא כתב, לא כתב, כן כתב. אתה הבנת? כן. מה הבנת? הבנתי ש... זה המהות השאלה שלך, כל השאר זה סיפורים. אוקיי, אז אני רוצה באמת לראות איך אני יכול לפרש את המציאות שהיא טובה, על מנת שיהיה לי טוב. על מנת שאני ארגיש טוב. אז בוא נתחיל מההתחלה. אז מה השאלה מההתחלה? השאלה היא כזאת. איזו שאלה? השאלה שלי היא כזאת. יש לך שאלה כזאת? אז אי אפשר לפתור אותה אם יש לך שאלה כזאת. יש לך שאלה, יש לך חמש אצבעות? כן. נולדת עם חמש אצבעות? סביר. כנראה שתמות עם חמש אצבעות? לא בטוח, אבל בסדר. מניח, אם תמות מחר, תמות עם חמש אצבעות? כן, אולי. אוקיי, אוקיי, תלוי איך תמות. כן. אוקיי, עכשיו אני אומר, אם יש לך שאלה, אז מה אתה רוצה כאילו? יש לך שאלה, איך מציעים לך את השאלה? היא שלחה. אני מחפש תשובה לשאלה הבאה. אבל איך אתה יכול לחפש תשובה אם יש לך שאלה? כאילו, אם אתה מזדהה עם השאלה, איך תמצא את התשובה? אתה אומר, יש לי שאלה. יש לי שאלה, זו עובדה, יש לי שאלה. כרגע יש לי שאלה. כרגע יש לך שאלה. אז תגיד שזה כרגע. יש לי כרגע שאלה. מה השאלה שיש לך כרגע? איך אני יכול לפרש את מעשי הרצח והמעשים הרעים שאני רואה שנעשים, עם זה שהמציאות טובה, כי טוב לי להרגיש, אני רוצה להרגיש שהמציאות היא טובה, ואיך אני יכול לפרש את המעשים הרעים האלו בצורה כזו שעבורי המציאות תהיה? תראה, אז או שתיפטר מהרצון שלך לחשוב שהיא טובה. אוקיי. או שתיפטר מזה שאתה חושב שמה שאתה רואה זה רע. או שתיפטר מזה שאתה חושב שיש סתירה בין הדברים. אוקיי. בכל אחד מהמקרים לא יהיה קונפליקט, נכון? נכון? כן. עכשיו, מה אתה הכי בטוח? בואו תסתכלו דרך, מה אתה הכי בטוח? מה אתה יותר בטוח? אני אגיד לך שלוש אמיתות. אמת אחת, המציאות טובה. בואו נגיד את זה אחרת. אני רוצה לחשוב שהמציאות טובה. תזכור משפט. משפט ראשון, כן. הייתי רוצה לגלות שהמציאות טובה. אוקיי. משפט שני, אני רואה הרג ורצח בעולם, וזה דברים רעים שיש במציאות. משפט שלישי, אם אני רואה דברים רעים שיש בעולם, זה אומר שהמציאות לא טובה. איזה משפט אתה הכי בטוח שהוא נכון? שלישי. אוקיי, מתוך, בסדר, בסדר. עכשיו נשאר לנו עוד שני משפטים. אחד, אני רוצה לגלות שהמציאות טובה. שתיים, אני רואה הרג ורצח בעולם, וזה אומר שהמציאות יש בה דברים רעים. מה אתה יותר בטוח? השני. אני רואה דברים רעים, ולכן זאת מציאות. זאת אומרת שהסיכוי לשנות, זאת אומרת שבעיניך, אתה חושב שהסיכוי שלך לחשוב שהדברים הרעים האלה הם לא רעים, הוא יותר קטן מהסיכוי שלך לחשוב שאתה רוצה שהמציאות תהיה טובה. כן. זה מה שאתה אומר. כן. אתה הבנת? כן. מה הבנת? מה שהסיכוי שלי לחשוב שהמציאות היא טובה, הוא קטן יותר. בעיניך? בעיניי. מזה שיש דברים רעים בעולם? זה עובדה. וזה עובדה, זאת המציאות. יפה. אז אם אתה רוצה לצאת מהקונפליקט, איפה אתה עמד, איפה כדאי לפתור את זה, במקום לנסות לשכנע את עצמך שהדברים האלה טובים, תנסה לשכנע את עצמך שאתה לא באמת רוצה שהיא תהיה טובה. אתה הבנת? כן. מה הבנת? אומר, במקום אם אני בטוח במשפט השני... יותר מהראשון. יותר מהראשון. אז כדי להיפטר מהקונפליקט, להיפטר מהמשפט הראשון. נכון. אל תרצה שהמציאות תהיה טובה. נכון. אבל זה עדיין לא מסתדר לי עם אדם חכם שאומר איקס. אז זה אומר שהוא לא חכם. אוקיי, מה אתה יותר בטוח? שהוא חכם או שהמציאות רעה? שהמציאות רעה. אז מה המסקנה? שהוא לא חכם. אוקיי, זה הנחה מאוד... על סמך מה הגעת למסקנה שהוא חכם? זה כמו שאתה אומר למישהו איזה משהו, הוא אומר לך, אבל לא יכול להיות, אבל הרבה אנשים חכמים אמרו אחרת. אתה אומר לו, ואיך אתה יודע שהם חכמים? הוא אומר לך, הם חכמים, אני יודע שהם חכמים. אתה חכם כמוהם? לא. אז איך אתה יודע שהם חכמים? הנה, אני מוכיח לך שהם לא חכמים. לא, לא, לא יכול להיות, הם חכמים ואתה טועה. מי החליט שהם חכמים? אני אגיד לך על מה אני מסתמך, שאלת אותי. אני מסתמך על זה שאתה מצטט אותו הרבה, ואני מסתמך עליו שאתה חכם. בעיניך. בעיניי. אני אומר שזה נכון. ומי אמר שזה שאני מצטט אותו, זה אומר שזה נכון. ומי אמר שזה מה שהוא התכוון, ומי אמר שהכוונת את זה נכון, ומי אמר שככה. מה יותר בטוח לך?
שאני חכם, ושאם אני מצטט אותו זה אומר שהוא חכם, ושהוא אמר את המשפט הזה, ושהוא התכוון למשפט הזה על פי הפשט, או שהמציאות רעה, מה יותר בטוח? המציאות רעה. אוקיי, אז אני לא צריך להאמר על המציאות רעה. כן, אבל אני לא יודע. ואם אתה צריך לשאול את עצמך, רגע, אז מה זה אומר? אז אם המציאות רעה, זה אומר שרבי נחמן היה טיפש, אז בוא עוד פעם תעשה את האימור, מה יותר בטוח לך, שהוא היה חכם, או שהוא אמר משהו לא הגיוני? בנושא הזה... אז אתה נראה כאני מאמר שהוא אמר חכם, לא, יש פה שתי אפשרות, אפשרות אחת להגיד, אוקיי, אני בטוח שזה מה שהוא אמר, אני בטוח שזה מה שהוא התכוון, ואני בטוח שהוא היה טיפש, ואז יהיה לך שאלה, אז אם הוא היה כל כך טיפש, איך הוא אמר דברים כל כך חכמים בנושאים אחרים? או שתגיד, אוקיי, אני בטוח שהוא מאוד חכם, כי הוא אמר דברים שנראים לי חכמים בנושאים אחרים, ואו שהוא לא אמר את זה, או שהוא לא התכוון לזה. עכשיו, איזה גרסה נראית לך יותר קלה לעיכול? נגיד שהמציאות רעה, נגיד שהמציאות רעה, והוא אומר לך המציאות טובה, המציאות רק טובה, נגיד. אז אתה אומר לעצמך, אוקיי, אז מה יותר הגיוני, נגיד שהוא היה חכם, כי יש לנו ראיות שהוא היה חכם, ולהגיד שפה כנראה הוא התבלבל, היה טעה, היה מסתול, או שאולי הוא בכלל היה מטומטם לגמרי, ובמקרה עצר דברים חכמים, או שאולי לא הבנת אותו נכון. חלק השלישי. אוקיי, אז תיקח את הגרסה הזאת. אבל אני רוצה להבין אותו. למה אתה רוצה להבין אותו? את כל שאר הדברים שהוא אמר הבנת? לא. למה רק את זה אתה רוצה להבין? לא, אני רוצה גם דברים אחרים, אבל אני... בזה למה אני... דווקא זה עכשיו? כי זה... כי אתה מה? למה זה צץ לך דווקא? מה, זה לא כתוב בפרד הראשון. לא, זה לא כתוב, אבל... למה זה דווקא זה צץ? זה משפט, אני קורא לזה משפט מפתח בעיניי. המציאות היא טובה... נו, אז... יש לו הרבה משפטים שהוא אמר שהם לא משפטי יודע, מפתח. בעיניי. למה זה משפט מפתח בעיניך? כי זה... עשתה לי סתירה גדולה מאוד. אז אמרנו, כנראה שלא הבנת את המשפט הזה נכון, זה הכל. איך אני מבין אותו נכון? איך אני מצליח להבין אותו? איך אני מגיע לרמה הזו, שאני מצליח להבין אותו את המציאות? אבל יש כמה אפשרויות, או שלעולם לא תבין אותו. יכול להיות. אין דבר כזה לעולם לעולם. אולי. אולי. או שיום אחד אתה תהיה חכם יותר ממנו ואז תבין אותו. או שאולי אם תבין את כל שאר הדברים שאתה לא מבין, אז תבין גם את זה. אוקיי. יכול להיות שאם אתה תבין את כל שאר הפרמטרים, אתה תגיד, עכשיו אני מבין למה הוא התכוון. מה הדרך שאני עכשיו צריך ללכת כדי להבין אותו? חלק השלישי, להבין את הכל. קודם כל, להפסיד לשחק תמים. אל תהיה תמים כל כך. אני תמים? אתה משחק אותה תמים. אני רוצה להבין אותו. מה אתה רוצה להבין אותו? זה מה שחשוב לך עכשיו להבין אותו? כאילו מה, כבר אתה בפנסיה, חשוב מאוד בחיים, עכשיו אתה רוצה למה הוא התכוון? מה אכפת למה הוא התכוון? כן, אבל למה? מה, אתה רוצה להנציח אותו, ואתה כאילו לא נעים לך במשפט הזה? לא, אני אוהב להעמיק, לחקור ולנסות... למה דווקא במשפט הזה שלו? למה? למה דווקא את המשפט הזה שלו? כי זה מפריע לי הכי הרבה, כנראה. למה זה מפריע הכי הרבה? למה? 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 אני רואה רצח. אז אמרנו לך, כנראה שלא הבנת אותו נכון, תתקדם על הפרק הבא. לאיזה פרק? יש עוד פרקים בספר. כל שאר הפרקים כבר הבנת, רק את זה לא הבנת. לא, תראה, אתה הצגת באיזשהו מקום, איך פותרים בעיות, אוקיי? יש לך בעיה כללית, חלק לך ל... אבל מה אכפת לך מה הוא התכוון? זו השאלה מלכתחילה. לא, אני לוקח את כל מה שקראתי, לא קראתי את הכל, ופה זה איזשהו פרק. אז גם לא קראת את הכל בכלל. לא. אז אולי זה ברור שעכשיו אני מבין, אבל לא הבנת אותו. אבל אני יכול לקרוא את הכל, גם לא להבין את הכל, וככה לחזור כזה לקרוא ולקרוא ולא להבין. רבי נחמן אמר פעם, אין מי שמבין בספר שלו, אלא מי שיכול לומר כל תורה פנים ואחור. אתה צריך להגיע למצב שאתה מסוגל את כל הספר להסביר מהסוף להתחלה, ורק אז אולי הבנת. מה הוא התכוון? אם לא, אז עוד לא הבנת. עכשיו מה שאני מבין, למה לא הבנת? כי לא קראת את הספר מהסוף להתחלה. אז רגע, אתה מסתמך על המשפט שלו או לא מסתמך על המשפט? נכון, אבל גם את המשפט הזה אי אפשר להבין. כי צריך לקרוא את הכל מהסוף להתחלה. אז מה, נכנסתי ללופ? כן. איך רוצים לנו? בודקים מה חשוב יותר מלכתחילה, מה אכפת לך מה הוא התכוון, תבדוק מה אתה רוצה. אוקיי, אני רוצה לראות שהמציאות היא טובה. אז תשאל על עצמך. עכשיו תכנס לך. אני שואל את עצמי. בסוף הגעתי למסקנה ש... תעזוב, אל תשכנע את עצמך שהמציאות טובה. נכון, אז שחרר. זה הפתרון הזמני בינתיים או ש... למה זמני?
מה מציק לך? עכשיו אתה אומר לי, טוב, תראי המציאות וזהו, זה המשמעות של מה שאתה אומר. נכון, אם אתה בטוח שראית, ואתה בטוח שראית את הרצח, קורה? אתה ראית בן לך פעם רצח? לא. אני גם לא בטוח בכלל שאתה. כל שבוע זה מטוס. אני קורא את זה בעיתון. אוקיי, למי אתה מעדיף להאמין יותר? לעיתון? אני לא מבין, נכון. או לזה, לא, או לזה שאתה רוצה לחשוב שם צ'וט טובה. אני מאמין במקרים ואני לא בעיתון. אוקיי, יותר ממה שאתה רוצה להרגיש שם צ'וט טובה, אתה מאמין לעיתון. כן, זה יותר אמיתי. יותר ממה שאתה רוצה לחשוב שם צ'וט טובה. כן. אני מאמין, זה עובדה שאני שומע, רואה, קורה. וזה עובדה, אני מאמין. אוקיי, ואתה בטוח שרצח זה רע? לא תמיד. לא, רצח בני אדם זה רע. רצח חיות נעשה כל דקה. אנחנו אוכלים כל מה שמת, אלו. אוקיי. זה מציאות, אנחנו אוכלים... אבל רצח של בני אדם... מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אני רוצה? לראות... בוא נסגנן את השאלה שלך אחרת. תסגן את זה אחרת, ונתחיל לשלם מההתחלה. שלום אליעד, יש לי בעיה, רע לי בחיים. למה רע לי בחיים? ראיתי רציחות, זה גורם לי לחשוב שמצאות רע וזה עושה לי רע. מה לעשות עם זה? זו השאלה היותר פנימית. כן. במקום ככה וככה וככה. נכון. אתה רואה רצח, אתה חושב שהרצח, זה גורם לך להרגיש שאתה בעולם רע. וזה עושה לך רע. אתה שואל, האם יש דרך לברוח מזה? אז או שתתי לספק, בעובדות, שזה לא קרה. בקיום הרצח. או שתטיל ספק בפירוש של העובדות. אם אתה משיג שזה רע, צריך למצוא דרך לא להשיג שזה רע. או שתגיע למסקנה ש... לא, פשוט רע. זה מה יש. ולחיות עם זה ואז להיפטר מהרגש הרע. מה? לחיות עם המציאות. או, לחיות עם הרגש הרע. לחיות עם הרגש הרע. אם אתה בטוח שיש רציחות ואתה בטוח שזה רע, אז אתה בעצם סובל. טוב, זה בפשט, אתה אומר. מה? זה בפשט. מה זאת אומרת זה בפשט? פשט, כי בכל זאת כתבו שם משהו ו... עוד פעם אתה כתבו שם משהו? למה אתה פעם חוזר למה שכתבו? זה תקווה. למה אני חוזר למה? אתה אומר אבל כתבו, אבל כתבו, מה אכפת לך מה כתבו? ואם לא היו כותבים, לא הייתה לך שאלה. לא הייתה לי שאלה. אתה רוצה שאני אראה לך מקומות שרבי נחמן כתב שהעולם הזה זה גיהנום? זה יספק אותך? הוא אמר, עולם הבא אנחנו מאמינים שיש. גיהנום אנחנו לא מאמינים שיש, כי זה טוב. אז הנה, הוא אמר בפירוש, פה זה גיהנום, אז מה אתה רוצה? אם ככה אם הוא כתב את זה ואני קרא, והייתי קורא את זה, אז הייתי שואל את עצמי, למה אני רוצה לפרש את המציאות שהיא טובה? למה זה טוב לי? כדי שאני ארגיש טוב. אולי הפוך, אולי חלק מזה שזה גיהנום, זה נוצר על ידי זה שאתה רוצה שהיא תהיה טובה. תסביר לו אתה. עצם זה שאתה, יש לך את הרצון הזה, הרצון הזה מציק לך, אתה רוצה שהמציאות תהיה טובה. כן. וזה סוג של גיהנום. זה בגלל שאני סובל, אני רוצה ש... לא, בגלל שאתה רוצה שיהיה טוב, אתה סובל. בגלל שאתה רוצה שיהיה טוב, לכן אתה סובל. זאת אומרת, הסיבה שאתה רוצה שיהיה טוב, זה אחד מהתסמינים של גיהנום. מה הבנת? מה השאלה? יש לי עוד שאלה. אפשר משהו, מי שאני מקודם? כן. תמתי עזה. אני מבין את מה שאתה אומר, לחיות עם המציאות. אומר, בסדר, זה יש רצח, תרגיש לה, מה לעשות? אני לא אמרתי לחיות עם המציאות, אמרתי לחיות עם האמת שלך. אם אתה בטוח שקרה רצח, ואתה בטוח שזה רע, אתה בטוח שאם זה רע, זה אומר שהמציאות רעה. ואתה בטוח שאם המציאות רעה, זה אומר שרע לך. וזאת האמת שלך, ולא פישלת ולא פיקששת פה משום הנחת יסוד. אז זה מה יש. השאלה, האם זאת אכן האמת? האם אכן זה קרה? האם זה באמת קרה? אולי כל אלה שמתים, הם בכלל באו מיקום אחר, ויש להם בכלל איזה קוד פנימי כזה של אתה תרצח אותי, ואז אני אעבור לאיזה יקום אחר, ואני לא יודע מה. אתה לא באמת יודע. יכול להיות. אני לא באמת יודע. אתה לא בטוח שזה רע, אתה לא באמת יודע מה קורה שם.
אבל אם אתה בטוח שזה קרה, ואתה בטוח שהעמדת את האירוע, ואתה בטוח שזה רע, ואתה בטוח שזה אומר שאם זה רע, זה אומר שהמציאות רע, או גם רע, וזה עושה לך רע, ואתה בטוח שזה חייב לעשות לך רע, אז זה מה יש. כאילו זאת האמת שלך, תצמד לאמת שלך. אתה מבין אני מה? כן. אני מקווה שהפאזל הזה יסגר באיזשהו שלב. אני אומר, אני מקווה שהפאזל הזה יסגר באיזשהו שלב. איך הוא יסגר? איך הוא יסגר? כן. יש שנגלה את האמת, האמת של האמת, של האמת. האמת המוחלטת אולי, לא? אני טוען שאתה לא בטוח באף אחד מהרכיבים של ה... באף אחד מהרכיבים. אתה לא בטוח שזה קרה, אתה לא בטוח שמדע זה נכון, אתה לא בטוח שזה רע, אתה לא בטוח שאם זה רע זה אומר שמצאות רע, ואתה לא בטוח שאם היא רע זה אומר שלך רע. אתה אפילו לא בטוח שאתה לא רוצה שהיא תהיה רע. כן, זה בא בהמשך לשאלות שאיך... מה אתה בטוח יותר? אתה בטוח יותר שקרה רצח או שהוא רע? שמה? מה אתה בטוח יותר, שקרה רצח או שהוא רע? שקרה רצח. אוקיי, אז בוא נטיל ספק. למה אתה חושב שזה רע? אתה מזהם... זאת החוליה החלשה עבורך? כן, זה ערך מאוד בסיסי של שמירת החיים. מאוד להרוג מישהו. זה חלק מהערכים התזונתיים? בנושא של בני אדם, אולי כי אני בא עם זה בסדר, אבל אם אתה הורג בן אדם, רוצח אותו, כזה בכוונה תחילה. לא הורג אותו תאונה או משהו. לא פגע וברח. לא... גם לא זה. אוקיי. אז זה מאוד, זה דבר מאוד מאוד רע. למה? כי? ככה חינכו אותנו. לא הבנתי אותך. ככה חינכו אותנו. אתה חושב שזה נכון? כן. למה אתה חושב שזה נכון? נכון לא לרצון. לא, אתה חושב שזה רע? כן. למה אתה חושב שזה רע? אתה גורם נזק למישהו אחר. מי החליט שזה נזק? ומה רבה לגרום נזק? אתה גורם נזק לצד השני, לאדם שתראה כולם סובלים בגלל הדבר הזה שנעשה. אתה ראית פעם שנו, כן? אתה רוצה מישהו, כל המשפחה שלו, אתה עושה נזק, אתה עושה רע לאנשים אחרים בגלל הרצח הזה. יכול להיות שאותה אדם שרצה גם מרגיש רע אחרי זה. הוא כן מרגיש רע, אתה עושה נזק. אוקיי. זה רע. אוקיי. אני חושב שאין איזה פתרון לדעתי. יש, בסיפור של רבי נחמן, יש סיפור... מה זה מעניין אותי לדעת? אותי זה מעניין לדעת. אז אתה מקליא לי את זה עכשיו? כן. טוב, בוא נשמע. יש... איפה זה נמצא? יש פה שתי פסקאות בהקשר. נכון. מה כתוב על הבעל תפילה? ש? הייתה קאץ, שהאידיאל שלהם זה הדרכוח. נכון. רגע, אבל אני מחפש פה טקסט אחר. שמה? שהייתה קאץ, ש? כן. שהאידיאל שלהם זה הדרכוח. מסופר שיום אחד היה בלגן בעולם, ואנשים התבלבלו, וכל אחד שאל את עצמו, מה תכלית החיים? מה מטרת החיים? אז הייתה קאט אחת, היו קבוצות, העולם מתחלק לקבוצות. הייתה קבוצה אחת שאמרו שהעיקר זה כבוד. מי שיש לו הכי הרבה כבוד, הוא, איך קוראים לזה? הוא צריך להיות המלך. זה כסף. מה? אז ממון היה שם קבוצה, הייתה קבוצה של ממון. יפה, והייתה קבוצה שאמרו, עיקר המטרה של החיים זה מי שיש לו הכי הרבה מזון. והייתה קטע אחרת שאמרה, מי שהכי חשוב בחיים זה מישהו הכי יפה.
הייתה כת אחרת שאמרה, מי שהכי חשוב בחיים ומי שיודע לדבר הכי יפה. הייתה קבוצה אחרת שאמרה, מי שהכי חשוב בחיים זה שמחה. הייתה קבוצה אחרת שאמרה, מה שהכי חשוב בחיים זה חוכמה. הייתה קבוצה אחרת שאמרה, מה שהכי חשוב בחיים זה מי שיש לו גוף הכי גדול. והייתה קבוצה אחרת שאמרה, עיקר המטרה בחיים זה להתפלל לאלוהים. הייתה קבוצה אחרת שאמרה, שעיקר המטרה בחיים זה לרצוח אנשים. אבל תשבו אנשים וחשבו, והגיעו למסקנה שהכי חשוב שאין הכבוד עיקר התכלית, חקרו שעיקר התכלית הוא רציחה. לעומת תכלית החיים לרצוח. אנשים חשבו כזה דבר. יש להם, והיה להם איזה, היגיון גם כן. היה להם היגיון. ואז הם חיפשו מי האיש הכי רוצח וכעסן ובעל קינה ביותר, כי הוא קרוב יותר על התכלית והוא ראוי להיות המלך. והלכו לבקש ושמעו כל צעקה ושאלו מהו כל הצעקה הזאת, והשיבו להם שכל הצעקה היא להיות שאחד שחט את אביו ואת אמו. אמרו, וכי יש רוצח אביר לב וכעסן יותר מזה שהרוג את אביו ואת אמו, האיש הזה השיג את התכלית והוטב ביניהם וקיבלו אותו עליהם למלך. וחיפשו ארץ גורמת לרציחה, ובחרו להם מקום ערים וגבעות שהוא מקום הרוצחים, והלכו לשם ושרו עם מלכם. זה מה שהם חשבו. עכשיו, מה כתוב לפני כן? לפני כן ברבי נחמן כתוב ככה. כתוב, כל הכיתות המבוארים למטה, כאילו כל מה שכל הכתות, כולם היו להם סברות הרבה לדעתם הנבוכה והשכלה. לכולם היה טענות והוכחות, שמה שהם חושבים זה נכון, וקצתם מבוארים למטה, וחלק מההיגיון שלהם מבואר. אך רבנו, זיכרונה לברכה, לא רצה לבאר את כל הסברות הנבוכות שיש באלו הדעות, הוא לא רצה להסביר לך מה טוב בזה, מה ההיגיון בזה, למה? כי יש בזה סברות נבוכות כל כך, עד שאפשר חס ושלום לטעות באמת באלו הסברות של שקר, חמנה לצלן. הוא כאילו אמר, אני לא אסביר לך את ההיגיון שלהם, כי יכול להיות שאתה תבין למה זה היגיון, אבל אתה לא תמיד למה זה לא היגיון. תמיד, לכן, אתה רוצה שאני אסביר לך מה טוב בזה, אני לא אסביר לך מה טוב בזה, יכול להיות שאתה תבין מה טוב בזה, אבל לא תבין מה רע בזה. לכן... מה אני חושב שאני יודע? לא, כרגע אתה חושב שאתה יודע, כי אתה עוד לבנת מה טוב בזה. הבנת? אז תגיד לי מה טוב, אז אני... לא אסביר לך מה טוב. לא אסביר לך מה טוב. לא, לא. אתה כרגע חושב שאתה יודע מה רע בזה, כי אתה עוד לא יודע מה טוב בזה. אם היית מבין מה טוב בזה, לא בטוח שהיית חושב שרע בזה. לכן זה טוב מאוד שאתה חושב שזה רע. אוקיי, אתה בסדר. אבל אם אני אבין, בוא נגיד, אם אני אתחיל להבין מה טוב, אז אני לא אבין מה טוב, כי אני לא יודע מה זה רע. לפי מה שאתה אומר, אתה צריך להבין את שני הצדדים בעת ובעונה אחת. אני אומר שיש עוד הרבה דברים שאתה צריך לעבור לפני כן, לפני שאתה אומר מה טוב ברצח. קודם כל, תמצא מה טוב בזה שאתה מאחר לעבודה בבוקר. מה טוב בזה שמישהו מאיר אותך בשינה. קודם כל, תמצא דברים טובים, מה טוב בזה. אחר כך תעלה את הרף. אתה מבין? לא, תמצא. כאילו, הרי זה סוג של רף. מה טוב ברצח? תתחיל, דברים קטנים. אבל תזכור דבר אחד, אם אתה חושב שזה טוב, זה אמור לבוא לידי ביטוי גם בכך שלא אכפת לך שזה יקרה לך. זה האינדיקטור. אם אני אבין שזה טוב? לא, אם אתה חושב שזה טוב לרצוח נגיד, זה אמור לבוא לידי ביטוי בכך שלא יהיה אכפת לך שזה יקרה לשירצחו אותך. זאת אומרת, אם אתה אומר, אוקיי, הבנתי שזה לא בעיה לרצוח, אבל שלא ירצחו אותי. אז אתה לא הבנת שזה טוב. כי מה שקורה אצל אנשים שלפעמים אומרים, אוקיי, אין טוב ורע, אני מפחד לעשות פשע. אבל אם אין טוב ורע, מה אכפת לך לעשות פשע? תעשה פשע ותיכנס לכלא, מה אכפת לך? אומר, לא, אבל אני לא רוצה להיכנס לכלא, אבל אמרת שאין טוב ורע. זאת אומרת, אם באמת אין טוב ורע, בכלל, אז מה אכפת לך מה יקרה לך? עכשיו, אם אתה רוצה לחשוב שמציאות טובה, אתה באמת צריך להתחיל להתאמץ. כל הדברים הרעים שאתה חושב שיש פה, להתחיל לבדוק אותם אחד אחד. הבנת? אוקיי, אתה רצית לשאול שאלה על זה? כאילו קודם היה, לא הבנתי את האפשרות השלישית. יש שלוש אפשרויות, איך הוא יכול לצאת מהרע הזה. שתי אפשרויות הבנתי, אבל את השלישית אני פספסתי. היה יותר אפשרות ש...
הייתה אפשרות שהוא יחשוב שאין סתירה. מה זה אומר? אתה יודע מה הייתה האפשרות השלישית? מה? היו שלוש אפשרויות, מה הייתה האפשרות השלישית? לקבל את זה. לא, זה שנראה אותו, לא? היו שלוש אפשרויות. אחת שהם עשו טובה, אחת שהם עשו טובה, ושאין סתירה בשניים. הבנת? מה זאת אומרת שאין סתירה? רגע. תסביר לו. הוא אמר שהוא רואה רצח, נכון? השאלה היא, אוקיי, קודם כל, אתה יכול להגיד כאילו כמה דברים בזה, אתה יכול להגיד, אוקיי, אז זה אומר שהמציאות טובה, כאילו הפירוש שלך, בסדר? שהמציאות היא טובה, אתה יכול להגיד שהמציאות היא רעה, אוקיי, מה שראית הרצח זה שזה רע, אז אתה יכול להגיד שאין סתירה, שכאילו המציאות כאילו יכולה להיות טובה, יכולה להיות רעה, וכאילו, תפרש את הרצח כאילו, לפי מה שבא לך, כן. לא הבנת את זה עד הסוף. לא, אני אמרתי לו משהו אחר, אמרתי לו יותר. המציאות יכולה להיות טובה. או שהרצון שלך, נכון, מה אתה הבנת? שהמציאות יכולה להיות טובה. למרות שאתה רואה בו דברים רעים. בדיוק. איך? אין סתירה בין הרע. זה דברים רעים, אף על פי כן המציאות טובה. רגע, שנייה. אתה מניח שבמציאות טובה לא אמורים להיות דברים רעים. כן. מי אמר שזה נכון? תסביר לו בבקשה, תסביר לו. יש משפט, הלכת יסוד אחד, המציאות טובה. ויש... אני רוצה שהמציאות תהיה טובה. כן, אוקיי, המציאות טובה. אוקיי, המציאות טובה, ויש אירוע שאתה רואה שזה רצח, שזה אומר כביכול שהמציאות לא טובה. ככה אתה מפרש את זה. אומר לך, כן, אוקיי. אבל יכול להיות מצב שגם יש רצח וגם המציאות טובה, רק שאתה לא יודע... לפשר בין השניים. כאילו אין סתירה בין זה שהמציאות טובה וגם יש רצח. אין סתירה ב... איך? איך אין סתירה? זהו, זה האפשרות שאני... האפשרות השלישית. שצריך להבין אותה. השאלה היא האם זה שהמציאות יש בה דברים רעים, האם זה אומר שהיא רעה? האם זה שיש במציאות דברים רעים, האם זה אומר שהיא רעה? אתה אומר, אוקיי, אני חושב שהיא טובה, אני חושב שראיתי בדבר רע, האם זה אומר שהיא רעה כי ראיתי בדברים רעים? זאת האמת. אם, כן, אם יש משהו שהוא רע בשבילך, אז משהו במציאות רע. משהו במציאות, זה אומר שהיא רעה או שמשהו ברע. משהו במציאות הוא חלק מהמציאות. יש גם במציאות גם דברים טובים, אז זה הוכחה שהיא טובה בכלל. לא משנה, אבל בעיניי, בתור שלי, ברגע שיש משהו רע, אז המציאות כבר לא טובה. זה כאילו איך שאני מגדיר טובה. טובה זה שהכל טוב, לא משנה מה אני אראה. החליט את זה אתה. כן, זה ההגדרה שלי. זה גם מה... בסדר, אז אם אתה מגדיר שטוב פירושו רק טוב. כן. אז מספיק שיש לנו טיפה רע, זה לא רק טוב. בדיוק. אוקיי? אני חושב שזה גם מה שהוא מתכוון בשאלה. בצד ההגדרה. כן. מה הכוונה? השאלה, אם באמת טוב זה רק טוב. הוא כשהוא שאל את השאלה, לדעתי הוא מתכוון, אומר, אני רוצה שכל דבר במציאות ייראה לי כטוב. ברגע שהוא ראה רצח שזה רע בעיניו, אז זהו, אז המשפט הראשון כבר לא יכול להתקיים. אבל למזלו הגרוע, זו השאלה שלך, אבל למזלו הגרוע, הוא גם לא מצליח להיפטר מהרצון לחשוב שהמציאות טובה. למרות שהוא במו עיניו רואה רצח, והוא בטוח שזה רע, הוא לא מצליח להיפטר מחשבה שאומרת לו, אני רוצה שהמציאות תהיה רק טובה. כאילו, מה אתה רוצה? אבל אין, היא רעה, מה אתה רוצה? היא גם רעה, מה אתה רוצה? לכאורה, אם אתה בטוח ב-100% שראית שקרה הרצח, ואתה בטוח ב-100% שזה רע, אז איך אתה ממשיך לרצות שהיא תהיה טובה? כאילו, מה, לא הבנת שהיא לא יכולה להיות רק טובה? מה, אתה לא התבגרת? מה, אתה ילד? בגרתי, אני רואה שזה רע, אני רואה שהמציאות לפי הפרשנות הזו היא רעה, אבל כנראה שחסר לי עוד דברים להבין, כי אומר רבי איקס שהמציאות טובה, ואני חסר לי שם את ההבנה איך לקשר בין השניים. זה מה שמציק לי. שנייה רגע, שנייה. עוד פעם. אני אומר כזה דבר, אם אתה בטוח שיש רצח בעולם. אתה בטוח ושהם לא מתחזים דרך אגב. אתה יודע. אפילו היה אחד שהוציאו אותו להורג לאחרונה באיראן. שמעתם את הסיפור? מה הסיפור? לא, אני חושב שמעתי לך לעשות מה. לאחרונה הוציאו להורג מישהו באיראן. תלו אותו. הוא היה סוחר סמים, תלו אותו. מת. מה קורה מישהו שתולים אותו? הוא מת. באו לקבור אותו, ואז שבאו לקבור אותו, הוא שהוא חי. אז מה עשו? אמרו, גזר דינו היה למוות, לא לתלייה. ולכן אנחנו ניתן לו עכשיו לחיות, להתרפא ונתלות עוד פעם.
זאת אומרת שאפילו שאתה רואה מישהו שתולים אותו, וכבר הוציא אותו לחדר מתים, אתה לא יודע שהוא מת. הוא לא רק מפנים. בהנחה שאתה בטוח שיש פה רצח בעולם, אתה בטוח בזה. למרות שלא ראית מעולם רצח, זה מה שאתה טוען. בהנחה שאתה בטוח שזה רע, אז איך אתה יכול לעלות על דעת, כאילו, למה אתה ממשיך לרצות שהמציאות תהיה טובה? כאילו, אתה לא מבין שאין אפשרות כזאת? לא, אני... אלא משהו, אולי בלב שלך יש לך ספק, אתה אומר, אולי לא הבנתי משהו, אולי פספסתי משהו. אפשר לנסח את זה ככה. יפה, אז אתה לא בטוח ב100% שזה קרה ושזה רע. ושאם זה קרה ושזה רע, זה אומר שהמציאות לא טובה. אתה לא בטוח בזה, כי אם אתה בטוח שקרה רצח, ואתה בטוח שזה רע. אתה בטוח שאם קרה דבר רע, זה אומר שהמציאות היא לא מושלמת. אז מה אתה רוצה, כאילו? מה אתה רוצה? אני רוצה שתהיה מושלמת. איך היא תהיה מושלמת? היא לא מושלמת, זה העובדה. אתה הבנת? כן. אם אני בטוח ב100% שזה קרה וזה רע וכל וכל, איזה מציאות רע? מה יש לך בכלל להרהר ולחשוב אחרת? אבל אם אתה לא בטוח שזה באמת קרה, ואיך אנחנו יכולים לדעת אם אתה בטוח או לא? שאלה טובה, עוד פעם. אז אמרתי לך איך, לא איך אתה יכול להיות בטוח או לא, איך אנחנו יכולים לדעת אם אתה בטוח או לא. קודם כל בלוגיקה אתה לא יכול להיות בטוח, אבל ברמה היותר פשוטה, עצם זה שאתה רוצה לשנות, זה אומר שאתה לא בטוח. כן. אם היית בטוח שזה מה יש, אז מה אתה רוצה? לא הייתי רוצה לשנות, נכון. מה אתה מבין? מקודם... איך אני יודע שהוא לא בטוח שמה שהוא חושב זה אמת? בגלל שצד אחד אומר שהמציאות היא טובה, כאילו זה משפט אחד. צד שני הוא רואה את הרצח, הוא אומר שזה רע. אז איך אתה יכול להגיד את זה שהמציאות היא טובה כשאתה בעצמך אומר משהו שסותר את זה? אתה רואה משהו שהוא רע. זאת אומרת שאתה לא בטוח באחד מהם. כן. עכשיו שימו לב בחיי המבנה. הוא שאל אותי כתוב ככה וככה. כאילו זרק את השאלה על מישהו אחר. עכשיו, אז אני, מה עשיתי לו את השיטה? במקום לנסות להסביר לו מה טוב ברצח וכו' וכו', אמרתי לך, אתה צודק, הוא טעה. הוא טעה. אמרתי לו, עשר, אתה צודק, נכון, זה טעות, מה שכתוב בספר תמחק. ואז זה בא אליי. ואז זה חזר אליך. ואז עדיין אמרתי לך, טוב, תקשיב, המציאות לא טובה באמת, יש רצח, היא לא טובה. ואז גילינו שלמרות שאתה כאילו, כשאתה שאלת את השאלה, אתה כאילו עמדת את הפנים, תראה, יש רצח, וזה רע, וזה כתוב ככה וככה, אתה כאילו שיחקת אותה, כאילו אתה בטוח שיש רצח, ואתה בטוח שזה רע, ואתה בטוח שאם יש איזה מציאות לא טובה. לא מושלמת, נגיד. כאילו אתה כאילו שידרת שאתה בטוח, ואז פתאום שאמרתי לך, נכון, נכון, מה שאתה אומר, זאת האמת. אמרת, רגע, אבל אני לא רוצה את האמת הזאת. אבל אם זאת האמת, אז מה אתה רוצה? זאת אומרת שפה השיטה הייתה לקחת את מה שאתה חושב שהוא האמת, ולהגיד לך, נכון, זאת האמת. אז אני שומע לך, נכון, זאת האמת, אתה עצמך מתמרד באמת שלך. איך ידעת שזה לא מה שהוא חושב באמת? איך ידעת כאילו את מה שהוא באמת חושב? קודם כל אני יודע שזה לא נכון מה שהוא אומר, אז הוא לא יכול לחשוב שזה נכון. גם כל מה שהוא אומר זה לא נכון. הוא לא יכול, וגם לוגית הוא לא יכול להיות בטוח שזה נכון, כי אי אפשר להיות בטוח וכו' וכו'. אני אבל מנסה להסביר משהו אחר. אם אני בשיחה הזאת הייתי מנסה להסביר לו את הפוקוס שלי על בואו ננסה להבין מי אמר שרצח זה רע ומי אמר שככה וככה, הוא היה מתחפר בי, אני חושב שרצח זה רע. אז אני אמרתי, נעשה אחרת. אני אגיד לו, נכון, אתה צודק, רצח זה רע, ואין פתרון, והוא טעה, או שלא הבנת אותו, והמציאות רעה, וזהו. ואז מה שקרה, שהוא אמר, רגע, אבל אני לא בטוח שזה נכון. תעשה טובה, תראה לי שזה לא נכון, כי יש לי רצון אחר. ברגע שהפנית... אתה הבנת? מה הרעיון? זה כמו שמישהו, נגיד, ילד אומר, אני לא רוצה ללכת לבית ספר. אתה אומר לו, בסדר, אני מוציא אותך מהבית ספר, אתה לא הולך לשם יותר בכלל. לא, אני רוצה ללכת. אמרת שאתה לא רוצה ללכת, מה אתה... זה? או שאתה אומר, אני שונא אותך, אני שונא אותך, אתה לא אבא שלי. אני אבא שלך, בסדר, עזוב, לא תלך יותר כלום. לא, אתה אבא שלי, אמרת שאני לא אבא שלך, תחליט. אתה מבין? ואז אתה מגלה את הרצון האמיתי שלי. אתה מגלה שהוא לא בטוח, אתה ספק. לא רצון אמיתי, אתה ספק. אני לא היה לי כוח, אני לא היה לי כוח, סלש חשק, סלש רצון, להתחיל להסביר לך מה טוב ברע, או מי אמר שאתה בטוח שזה רע, או מי אמר, לא היה לי כוח, אמרתי, בסדר, אתה חושב שזה האמת, שאני עם האמת שלך. אז פתאום אתה אומר, רגע, אבל זה לא טוב לי עם האמת שלי. לא, אבל אם זאת האמת, אז מה אתה רוצה? כי אם אתה בטוח שזאת האמת, אז מה אתה רוצה? למה אתה מתכנית? ואז, אתה עובד לסוף. למה אתה מתכנית? זה לא עובד. מה לא עובד? השיטה הזאת. איזה שיטה? אני בא כאילו בן אדם מדבר איתי,
הוא אומר לי משהו, ואני חושב שהוא חושב בכלל את ההפך. כאילו, שהוא לא מאמין במה שהוא אומר, ואז אני אומר לו, אוקיי, אני יודע מה שאתה חושב, כאילו, סבבה. אז הוא אומר לי, אוקיי, סבבה. הוא הולך, כאילו, פתאום לא עם זה. אז כאילו... אולי זה את האמת שלו. אבל אחרי זה, בבירור, כאילו, בשלב יותר מאוחר, אני אמין שלא. אולי כאילו לדעת אני אקצין לו את זה מספיק. אולי כי השארת אותו על הספק. אני, תראה, אם נגיד הייתי אומר לו, נגיד, אוקיי, אז יש פה שאלה פתוחה, יש פה משהו לא ברור. אז הוא אומר, אוקיי, יש פה משהו לא ברור. אבל אמרתי לו, לא, אנחנו נלך עם זה עד הסוף. אם אתה אומר שזאת האמת, אז עד הסוף. אם אתה אומר שזאת האמת, אז עד הסוף, לך עם זה עד הסוף, ואל תחשוב את ההפך. אז אתה אומר, רגע, אבל אני לא יכול לא לרצות שהמציאות תהיה טובה. אני אומר, אתה כאילו, אני כאילו מצאתי את המחויב הנגדי שלו. הוא אומר, המציאות, יש בה רצח וזה רע. אני חיפשתי על מה הוא חושב, איפה הוא חושב שזה הפוך. איפה בתוכו יש משהו שמראה לי שהוא לא בטוח בזה. אמרתי, הרצון שלו שהמציאות תהיה טובה, זה מראה שהוא לא בטוח בזה. ואז אמרתי לו, אז בוא נלך רק לפה, אז מה קורה עם הרצון שהמציאות תהיה טובה, מה קורה איתו? אז הוא בעצם צריך להודות, נכון, אני לא בטוח, כי אם אני בטוח, איך אתה רוצה שהמציאות תהיה טובה? זאת אומרת, שאתה היית צריך לזהות את ה... אתה היית צריך לזהות את המחויב הנגדי. מה אתה מבין? לגביך? שבמקרים כאלה צריך לזהות את המחויב הנגדי את הבן אדם, ואז ללך איתו כאילו עד הסוף עם מה שהוא אומר, ואז כאילו תתנגש לו עם המחויב הנגדי. ולגרום להתנגשות הזאת גם כן. אתה צריך להגיד לו, אין בעיה, זה מה שאתה אומר, סבבה, אבל גם תשלם את המחיר הנגדי. כלומר, אם אתה מאמין שזה נכון, תדע לך שזה יגרום לך ככה וככה. אולי הוא פשוט מספיק מודע לעצמו, לכן זה כאילו מציק לו, בן אדם אחר לא מספיק מודע לעצמו, אז הוא יקבל את זה וזה. אז אני גרמתי לכך שלפני כן כבר אמרתי לו, מה אכפת לך, איך אני עשיתי? אני בניתי איתו את זה מסודר. אמרתי לו, למה אתה שואל דווקא על זה ועל זה? למה ככה וככה? אני כבר מראש ידעתי את זה, אבל אמרתי לו, למה אתה שואל דווקא על זה ולמה ככה וככה? כדי שנגיע לזה שהוא רוצה את זה. אני גם הראיתי לו שזה מחויב עבורו. כי אם לדוגמה, נגיד, אני הייתי לא מראה לו את זה, אז הוא אומר, טוב, נכון, אני פשוט רע וזהו. אבל הוא באמת חושב שיש לו שאלה על הספר. קודם כל הראיתי לו שאין לו שאלה על הספר, שיש לו שאלה מתוכו. עכשיו, אחרי שהראיתי לו שיש לו שאלה מתוכו, עכשיו הוא כבר, אם הוא נסה לברוח. איך הראית לו את זה בדיוק? שאלתי אותו, למה אתה, הסתכלתי איתו על המהות, למה הוא שואל, כתוב בספר ככה וככה. מה אכפת לך מה כתוב בספר? למה דווקא זה? ולמה זה מעניין אותך? ולמה זה מציק לך? ואם כתוב משהו אחר? הוכחתי לו שמציק לו משהו אחר. עכשיו כבר יותר קל להגיד לו, אוקיי, אז אם זה ככה, אז מה אתה רוצה? רק זאת אומרת, אני הבאתי למודעות שלו את המחויב הנגדי. זאת אומרת, שאם נגיד אתה, מישהו אומר לך איזה טענה, אתה צריך למצוא, אוקיי, קודם כל איך אני גורם לו להכיר בכך שהוא רוצה את ההפך של זה, אז להגיד, שהוא אומר, נגיד, נכון, אני רוצה את זה, ואז להגיד לו, טוב, אוקיי, אז אתה חושב שזה האמת? אין בעיה, תשאר עם זה. ואז הוא אומר, רגע, אבל מה עם ההפך? אתה אומר, אבל אמרת שאתה בטוח זה האמת, אז למה אתה רוצה את ההפך? אתה רוצה את הדוגמה? יש דוגמה משהו? כן, בסדר, טוב. יש את הדוגמה של הבית ספר? של הילד שלא רוצה ללכת לבית ספר? אז לא תלך יותר בכלל, אז אתה לא הולך יותר לבית ספר, אז הוא יגיד לא, הוא יעשה פוך, אני רוצה ללכת, אבל לא רק לא היום, רק לא בנסיבות האלה. מה אתה אגיד לו? אני אמרתי שמה שלגבי הבית ספר זה אמת מוחלטת. לא, אבל מה... נתתי לך את התשובה. שמה? שמה שאמרתי לך לגבי הבית ספר זה הסוג של משל, המטאפורה, לא שזה באמת, הרי יכול להיות שאני אגיד לך, אין בעיה, לא הולך יותר לבית ספר. לא, לא, בהנחה שאולי אגיד... מחויב עבורו. לא, בהנחה שזה מחויב עבורו. בהנחה שזה מחויב עבורו. גם לא עוזר. אני אומר, בהנחה שזה מחויב עבורו, זה לא עוזר. תלוי מה הילד אמר, תלוי מה הילד אמר, תלוי מה הוא אמר, תלוי מה הילד אמר. אם הוא שומע, אתה אמרת לו, טוב, אל תלך לבית ספר, והוא אומר לך, בסדר, לא הולך לבית ספר. לא, לא, זה משהו אחר, אני שואל לך משהו אחר. על הצד שהוא יגיד, אני כן רוצה ללכת, אבל לא היום, או לא בנסיבות האלה. לא, היום או לא בנסיבות האלה. למה להגיד את זה? הוא יגיד לך, אני רוצה בנסיבות האלה. יש שיטה, יש ברבי נחמן שני סיפורים, או יותר, אבל יש שניים שאני אספר עכשיו. קודם כל, הוא סופר שפעם אנשים באו,
והתחילו להגיד כל מיני שטויות וכאלה, או דברים שהוא נראים כשטויות. ואז היו כאלה שפריע להם, כאילו, פריע להם שמדברים שטויות. אלה שבאו לרבי נחמן. רבי נחמן אמר לתלמידים שלו, אל תפרעו להם לדבר. תן להם לדבר, בסוף יגמר לסיפורים. כאילו, כמה כבר יכול לספר? תן להם לדבר שיספר, בסוף, כאילו, יגמר הסיפור. זה כמו לדוגמה להגיד שהוא. הוא אומר, אני בטוח שככה וככה. אני אומר, מי אמר שאתה בטוח שככה וככה? אז אתה מספר לי איזה סיפור, אני אומר, אוקיי, ומי, למה זה ככה? ולמה זה ככה? אין לי תשובה. אז מה אתה כאילו משחק אותה שאתה בטוח, אתה מבין? פתאום נגמר לך הסיפור, איפה, ואיפה המשך הסיפור, ולמה אתה בטוח? אתה לא יודע, נכון? אז אתה סתם סיפר את הסיפור. זה השיטה, מה המשכל של השיטה? לקחת את הדבר, להקצין אותו לאחד הכיוונים, ואז הוא ייפול. עכשיו יש, ברבי נחמן זה מובא בעוד כמה הקשרים, יש עוד הקשר, יש הקשר ברבי נחמן שאומר, יש פה עוד כמה סיפורים. קודם כל, רבי נחמן אומר שיש רשעים, רשעים במרכאות, שכל חייהם הם מנסים להתרחק מהאמונה, אבל ביום שהם מצליחים, הם פתאום רואים את האמת. עוד כאילו אם אתה... שמה? ברגע שהם מצליחים להתרחק מהאמונה, הוא אומר ככה, יש רשעים שמנסים לעשות עבירות, אבל הם כאילו לא נהנים מהעבירות, כי כל הזמן הם אומרים בלב, אולי יש אלוהים, אולי יש אלוהים, אולי יש אלוהים. הוא אומר, ביום שהם מצליחו להיות בטוחים ב-100% שאין אלוהים, באותו רגע הם מתים, ואז הם פוגשים את אלוהים. זאת אומרת, כאילו, במובן של אין בעיה, אם תלך עם האמת שלך עד הסוף, אתה גם תגיע להפך. יש גם הפוך, יש גם כאלה שמנסים לעשות מצוות, ולא טוב להם, כי אומרים, אולי אני אלוהים, אולי אני מבזבז את הזמן, אולי אני מבזבז את הזמן, וכשהם בטוחים שיש אלוהים, אז הם מתים, והם אומרים שאין אלוהים. זה ההפוך, זה הגרסה ההפוכה של הסיפור. אוקיי, זאת אומרת, כשאתה הולך לקצה, אתה רוצה, אתה רואה את ההפך, אבל יש עוד סיפור נוסף, שמסופר ברבי נחמן שמישהו בא ואמר לו, תקשיב, קשה לי, אני לא יודע מה לעשות, יש לי הרבה עבירות, אני לא יודע איך אני יכול לחזור בתשובה. רבי נחמן אמר לו, תקשיב, באמת אין פתרון. אז הוא אומר לו, מה אין פתרון? אבל זה וזה, אבל אתה רואה, נשים לפתרון, אז מה אתה רוצה? כי הוא ידע שאם הוא יגיד לו, זה הפתרון, הוא יגיד, אני לא יכול. הוא אומר לו, טוב, אז אי אפשר. אי אפשר, אני רוצה, אבל אז תעשה. כן. בנוגע לכל השאלות שעולות כאן, אז אני כן לוקחת את האנשים שמאמינים, אני לוקחת את עצמי, אוקיי? אני מאמינה... באמונה שלמה? באמונה שלמה. ב-100%? ב-100%. את מאמינה שאת מאמינה בזה או שאת פשוט מאמינה בזה? אני מאמינה בזה. אולי את רק מאמינה שאת מאמינה בזה? אני מאמינה בזה. זה לא... האם יכול להיות שאת לא מאמינה בזה ב-100%, אבל את מאמינה שאת מאמינה בזה ב-100%? אני לוקחת, אני מקבלת בזה, לא משנה, תמשיכי. מה שאני, אם אני מסתכלת על מציאות, אז אני הרבה פעמים יכולה, כשדברים לא ברורים לי, אז אני מסתכלת מלמעלה ואני אומרת, אוקיי, יש פה משהו שהוא לא ברור לי, יש פה איזשהו כוח שמנהל את ההצגה, הוא לא ברור לי, אוקיי? אבל ברור לך שיש כוח, אבל ברור לך שיש כוח שמנהל את ההצגה. אולי אין כוח שמנהל את ההצגה. מה השאלה שאת רוצה לשאול? לא שאלה, אני ביחס לכביכול הפתרון של כאילו להסתכל עליו ולראה, רגע, יש פה מציאות שהיא לא מובנת. יש פה מציאות שאני לא יודע לפרש אותה. אז אם היא לא מובנת, למה אתה בטוח שהיא רעה? אז לכן אני אומרת, אז אין טוב ואין רע, כי אני לא מבינה את הסיטואציה כרגע. אוקיי. אז אני אומרת שכשמסתכלים מההיבט, הזכרת פה, ולא הקטע של המצוות, אלא האמונה, האמונת בסיס שיש איזשהו כוח שמנהל פה את העניינים, ואני לא יודע עד הסוף את כל הפתרונות. אז מה את בא להגיד בזה? שלפעמים יש קיר, אין קיר, וואלה, יש פה מציאות שאני לא מבין אותה כרגע, יש לי איזושהי שאלה, ואין לי תשובה, ואני לוקח איזושהי אמירה שאני לא ברור לי מה יש כאן כרגע. אבל הוא בטוח שזה רע, זה הקטע. אם הוא היה אומר, אני לא בטוח שזה רע, אני לא יודע מה היה לפני, לא יודע מה היה אחרי, סבבה, אבל הוא אומר, לא, אני בטוח שזה רע. בטוח שזה רע. אוקיי, אני בטוח שזה רע, ובכל זאת, אני מבין, למרות שאני חושב שזה רע, שיש פה משהו מעבר שאני לא עד הסוף מבין אותו. אם הוא היה יותר רגון, אם הוא היה יותר רגון, הוא היה אומר, עד שאני לא מבין ב-100% למה זה רע, האם רע הוא רע, מה גורם לרע להיות רע, מה גורם לכך שיש רע. עד שאני לא בטוח בזה ב-100%, אני לא אומר שזה רע, אז אולי היה לו תקווה. אבל הוא כבר בטוח, הוא לא אמר יש דברים שנראים לי רעים, הוא אמר יש דברים שהם רעים. אם הוא בטוח ב-100%, אין מה לעזור. אם הוא היה יותר רגון, הוא היה אומר יש דברים שכרגע נראים לי רעים. ואז אני מתחיל לבדוק למה הם נראים לי רעים, מי החליט שהם רעים, מי החליט שזה רע, מה זה רע בכלל,
מה הופך את הרע לרע, מי מחליט שדבר מסוים רע, דבר אחר הוא טוב. בודק את הבסיס. אתה איתי? לגמרי. תבין, יש את הבסיס שאתה לא בדקת אותו, אתה בכלל יודע מה זה רע, מה הופך רע לרע, מה הופך דבר רע לרע. מי החליט שהרע הוא רע בכלל?